עכשיו, אם בסרטון הזה יש 200 צפיות ו50 לייקים, אני חוסם את התספורת החדשה שלי. אז יאללה, בוא נתחיל את המשחק. הופה. וואו, אני טריירד. אוקיי, בוא נעשה שוב. תראו, עוד 2 הזדמנויות. מה? הזדמנות האחרונה שלנו. יאללה, זוכרים, 2,000 צפיות ו500 2,000 צפיות ו200 לייקים, אני חוסם את התספורת החדשה שלי. יאללה, פיס.